כואב לך? בעיות גב כרוניות, הרבה מאוד שנים, ואולי מגיע לנעורים. זה על רקע מחלת שרייר דיזיז, שזה שינוי במבנה של החוליות, שיוצרות לחץ בין חולייתי מאוד מאוד חזק, וגורמות לכאבים חזקים, כאבים כרוניים. עכשיו אם יש איזושהי תנועה בגב שאתה יכול לעשות שכואבת לך, תקום שנייה. בוא תקום. עכשיו, אם אתה עכשיו מסובב את הגב. זה כואב לי פה. יפה, תקרא לך פה. ברוטציה. אוקיי, תעשה את זה שלי. ופה. טוב. עכשיו תראה. לא, אני הולך ללחוץ לך פה, בסדר? עכשיו תעשה את אותה תנועה ותגידי לשני. יש יותר? פחות כואב ותראו כמה טווח יש לו. עכשיו בוא תעשה את צד שני. תראו מה יש בצד שני. תראו כמה קצת הוא מסתובב פה. ראיתם כמה קצת? עכשיו בוא נראה מה קורה פה. אני הולך ללחוץ לך, נפתיע על זה פה. יש את זה? עכשיו תעשה את הסיבוב. עוד. תראו כמה הוא זז. תראו מה זה. זה אבחון. נגיד דבר אחד, ופתאום אתם רואים שהטווח התנועה בכאב נעלם. בואו נסתכל על זה. אחד חזרה למקום, עכשיו בוא נחזור. עכשיו אני בודק את המנח של בסיסה של האוקסיט ושל בסיסה גולגולת. שים את יד שמאל על כתף ימין. שאתם רואים יורם עושה את התנועה הזאת, הוא עושה רוטציה בחוליה. ושהוא עושה את זה, בסיס הגולגולת מתאזן. עכשיו שימי את הלשון על הרצפה של הפה. עכשיו, אני אסביר רק לאנשים מה עושים. עכשיו, שיורם, יש לו בעיה בתיאורם, כמו שראיתם באבחון. כשהוא עושה את זה, אתם רואים, הוא עושה רוטציה בחוליה, ואז הגוף מתאזן. כשהוא מתאזן, אני בדקתי איזה דיספונקציה יש לו בבסיס הגולגולת, ויש לו דיספונקציה שנקראת inferior strain. זה נוצר כתוצאה מקיבוץ ברצפת האגן. ברגע שיורם שם את הלשון בקרקעית הפה, זה משחרר את רצפת האגן. הוא עכשיו מרפא את רצפת האגן, שחרר את T4, ואני עכשיו מאזן לו את בסיס הגולגולת. עכשיו אתה תגיד, כן? עכשיו אני חוזר לראות אם בסיס הגולגולת מתאזן. טוב, אני סקרן, לא. ועכשיו תעשה את אותה תנועה, אתה זוכר שעשית את הרוטציה? אתה תעשה רוטציה. לא כואב. לא כואב. בבקשה, תעשה צד שני. תראו כמה הוא זז. איך זה מרגיש? יותר משופר. תעשה גם שנייה. הוא הרבה יותר זקוף. זה גם זקוף. זה תמיד. איך עכשיו? שנייה, איך התנועה הזאת? וואו. תראו כמה הוא מזיז עכשיו. איך עכשיו? בצד בוקר 5 קילומטר. אבל אתם רואים שעשיתי לו שתי טכניקות. תראו, מה עשיתי? הדבר ראשון, שחררתי להוציא אחד. והדבר השני, T4 הייתה מסובבת, לכן ראיתם שהלחצתי פה, אז הוא החזיר את T4 על ידי שהוא עשה רוטציה.
אחר כך הייתה לו תבנית של אינפרנו סטרנג' שנקראת שהמפרק היה ככה. וזה הגיע מרצפת האגן, אז הוא שחרר את הרצפת האגן עם הלשון. אחרי שהוא עשה את זה, הלכתי חזרה לבסיס הגולגולת, והזנתי את התנועה של בסיס הגולגולת, ואז הכל התאזן, ועובדה שעכשיו הוא מזיז את עמוד השדרה, זה לא כואב לו, והוא יותר זקוף. תבינו, יש לו מחלה גנטית, כולם, אין פתרון לכאב הזה. וכמה זמן יש לך כאבים? בגיל 16, וכמה אתה? 67. 50 שנה של כאבים, ניצחנו לשם ב20 דקות, אבל זה רק בעזרת אבחון. וזה ה-ICS, אתם מבינים? ככה פותרים, ככה מרפאים אנשים, על ידי אבחון. ועכשיו אני מרגיש שאני עומד בסדר גמור ולא כואב לי הגב. לא כואב לי, אני יכול לעמוד. מדהים. תודה.